Yeshiva World. קודם כל אני חייב לומר שכל אירוע שיש לנו בתקופה האחרונה במערת המכפלה זה מרגש אותי מחדש. חג החנוכה, חג של גיבורים. רק עכשיו סיימנו לציין עם לא מעט אירועים וגם אפילו אירועים שעלו היום 12 שנים לאירוע ציר המתפללים אצלנו. ואני חושב שהכל בסופו של דבר מתחבר, בטח במקום הזה, במערת המכפלה, ביישוב היהודי כאן, ומצטרף להרבה מאוד אירועים לאורך השנים, להרבה מאוד גיבורים בעם היהודי. אז אני מאוד שמח להיות כאן. אני מצטער שזה ככה ממש לכמה דקות, אנחנו באמצע תרחתון, אבל בסוף אנחנו צריכים להמשיך לעשות, לשמור, ולהתכונן למצבים גרועים יותר. אז חג שמח לכולם. תודה רבה על הזכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן.